קודם כל, שלום אינה, בואי תציגי את עצמך לפני הצופים שלנו. אינה, בת 38. אינה שוקר, בת 38 מרמת גן. מרמת גן. עכשיו אני מתעלם? כן, עכשיו אני מתעלם. בסדר, נערך על זה. אוקיי. מה דעתך על שיטת הרזייה והחיתוב של דוקטור קובי עזרא? שיטה מעולה. הכי חשוב זה שלא מרגישים רעבים, וגם אם בא לי שוקולד, אז יש שוקולד. שוקולד פרה. שוקולד פרה. טעים ומשביע. אני מרוצה כבר יותר משמונה שנים. אני חתיכה. נכון. ולמרות הטיולים בעולם ולמרות הטיולים בעולם ולמרות אני 30 ולמרות שאני אוכלת הכל, עדיין המשקל נשמע. אני למדתי לאזן וחושבת שהשיטה מעולה. מעולה. בטח קיבלת תגובות מחברים, מאנשים, וואו, התחתף, וואו, זה בתחתתו. כן, כן. האמת שקיבלתי עד היום אני מקבלת תגובות. וקודם כל, הפעם הראשונה שראו אותי, אז אמרו לי, וואו, מה עשית? ואמרתי, דוקטור קובי עזרא. זו השיטה, אני מאוד התחברתי, ירדתי בקטע מסחרר. כן, זוכר. ואפילו היו לי קוביות בבטן. נכון, את ספורטאית מנהדה כבר. שאלו אותי, האמת ששאלו אותי, את כל היום במכון כושר, וזה ממש לא, זה היה בדיוק 3 פעמים בשבוע, בדיוק מה שקובי אמר. מעולה, מעולה. ומה דעתך על דוקטור קובי עזרא? אהבה מעובד ראשון, האמת. מקסים, כל שאלה, אכפתי מאוד. נכונות לעזור, מדרבן, מפרגן. טוב, מעולה. אגב, יש שינויים בבגדים באותה תקופה שהם עושים את החיתוף? בוודאי, מה זאת אומרת? כל הבגדים נהיו גדולים אחרי שהם היו... קודם כל הגעתי אליך, אתה זוכר שהג'ינס נתקע לי בערך חיים? כן, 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 וואו, אני זוכר את זה. הג'ינס נתקע לי בערך חיים והוא גדול עליי. וואו, זה יפה, זה טוב לשמוע. אז הצמצום בהיקפים זה הכי משמעותי בעיניי. כן, זה האחוז השבע. הכי כיף זה המחמאות. נכון, נכון. אוקיי, מעולה, תודה רבה. תודה.